טוב, אני רוצה להגיב לשיחה שניהלו ירון ידען ואמנון יצחק ברשת, בערוץ 2, נראה כמו תוכנית בוקר. אני מקווה שנצליח לשמוע את זה. אני אחזור על המילים הקריטיות ואני אדון בהם. אז בואו נשמע קצת, בואו נתחיל מההתחלה. זה על 100%, בואו נשמע. אוקיי, אז הכתב שואל את הרב אמנון יצחק, למה אתה מפחד מעימות? נכון, בוא נשמע את המילים. למה אתה חושש לנהל עימות? אז אמנון יצחק אומר, אם הייתם אומרים לי שאני בא לנהל עימות, הייתי מתכונן לעימות. ואם אומרים לי שאני בא ביחיד, אז אני יודע שאני בא ביחיד. לא זכור לי שאי פעם ראיתי את הרב אמנון יצחק בעימות עם איזשהו אתאיסט. האמת, במדינת ישראל לא חיפשתי את זה המון זמן, ואני בעצמי ניסיתי הרבה מאוד זמן לפנות להרבה מאוד רבנים. כמעט כל רב ששמעתי על שמו, אז הזמנתי אותו אישית לוויכוח, לדיון, לשיחה באופן ציבורי. בסופו של דבר דיברתי אפילו עם הרב אמנון יצחק ועם העוזרים שלו, והסכמתי אפילו לבוא בלי בגדים, כדי שהם ידעו בוודאות שאין עליהם מכשירי הקלטה, לבוא רק לשיחה, לכוס קפה ועוגה. וגם לזה בסופו של דבר לא הוזמנתי, למרות ששוב ושוב ביקשתי, ולמרות שהוא הובטח לי על ידי הרב אמנון יצחק מול קהל בראשון לציון לפני שנה בערך, הובטח לי שהוא כן יתמודד איתי, אמנם אישית, אני ואתה ראש בראש, אלה היו המילים שלו. מאז עברה שנה פלוס, רדפתי אחריו והוא לא הזמין אותי לשום שיחה. אני לא כל כך גם הזמנתי ויכוח, אני לא כל כך מתעניין בוויכוח. בכל מקרה, אבל לא ידוע לי במדינת ישראל על דתיים שמוכנים לוויכוח ציבורי או לדיון ציבורי על הנושא של אמיתות התורה. אז זה שהרב אמנון יצחק אומר, אם הייתם אומרים לי שאני בא לוויכוח, אז הייתי מתכונן לוויכוח. מה יש לך להתכונן לוויכוח? מה אתה הולך להתכונן? מה, הולכים להגיד לך איזה שאלות הולכים לשאול, ואתה תתכונן לענות תשובות? אני לא כל כך מצליח להבין את זה. זאת אומרת, אם אני פוגש מישהו דתי ברחוב, או אם אני עומד מול הרב אמנון יצחק, אז מה אני כבר יכול להתכונן? הרי אם זה הולך להיות ויכוח של משחק מילים ומשחקים לוגיים, אז בטח שאין מה, זה כמו להתכונן למשחק שחמט. מה אני יכול להתכונן למשחק שחמט? או שאני שחמטאי או שאני לא. אז לוויכוח כזה, אני לא רואה איך אפשר להתכונן. אפשר לשכלל את שיטות הוויכוח, אבל יש קורסים, אני מניח, באוניברסיטה שמלמדים לוגיקה ורטוריקה, או שבן אדם לומד את זה עם השנים, אבל אין כל כך מה להתכונן לזה באופן מיידי. אני הייתי מתכונן. אני לא מצליח להבין למה הוא אומר את זה. אני גם הייתי אומר שהוא היה מסרב. אם היו אומרים לו, אתה בא לוויכוח, הייתי חושב שהוא בכלל היה מסרב. למה לא להיכנס לסיכון הזה? זה סיכון לאמנון יצחק, זה סיכון לכל דתי להיכנס לוויכוח עם אתאיסט, בטח עם אתאיסט יחסית רציני כמו ירון ידען. אני לא אומר מי היה מנצח, אני רק אומר שזה עלול היה לפגוע בו. זאת אומרת, תמיד נשאלת השאלה, למה שמישהו חזק
יסתכן בלהתווכח עם מישהו חלש, או יסתכן במריבה עם מישהו חלש, אם יש סיכון במריבה שהחזק יפסיד. למה לחזק לקחת סיכון? החזק תמיד בורח מעימותים, והחלש תמיד מנסה להתאמת, כי לחלש אין מה להפסיד, לחזק יש מה להפסיד, אז הוא בורח מעימותים. נכון, לכן גם ביבי סירב לעימותים עם שלי יחימוביץ'. מה ביבי הוביל בקולות, בבדיקות בסימולציות של הבחירות הוא הוביל, אז הוא לא רצה לקחת סיכון שבוויכוח הוא יפסיד קולות, הוא עלול להפסיד, למה לא? להרוויח הוא כבר מרוויח, הוא כבר מנצח. אז גם כאן. אבל טוב, בוא נמשיך, בוא נשמע. לא ניכנס לדיון הזה של מאחורי הקלעים אולי, אבל אתה רב מוסמך, אתה אדם או שזה רב זה כינוי, כי חלק וכאן שואלים אותו אם הוא רב מוסמך. זאת אומרת, רב לא צריך להיות מוסמך. לא. אפשר לקרוא למישהו רב גם בלי הסמכה? רב קניבסקי לא עבר הסמכה. אוקיי. חבל ששומעים את זה כזה חלש. יש לך משהו נגד התקשורת, כשזה מגיע לקראת הבחירות, יש איזו תחושה שבאמת אתה מבין שאתה חייב לשתף פעולה איתה ולא נגדה. אנחנו לא משתפים, אנחנו מנצלים. אני לא, זאת אומרת, הרב אמנון יצחק, אני לא מבין למה הוא אומר את זה, זאת אומרת, אני מבין למה הוא אומר את זה, זאת אומרת, הרב אמנון יצחק לא אוהב את הטלוויזיה, הוא לא אוהב את הכלי תקשורת הזה, כי זה כלי תקשורת שהוא לא בשליטתו. הוא מעדיף את הערוץ שהוא הקים, לכן הוא הקים ערוץ. את זה הוא מעדיף. אם היה לרב אמנון יצחק ערוץ משלו, אז הוא היה ממליץ, תקשיבו רק לערוץ שלי. אם יש ערוצים שהם לא בשליטתו, אז הוא יגיד, לא, אל תקשיבו, כי זה לא בשליטתי, אני רוצה להיות בשליטה. אז אז הוא אומר, אני רק מנצל, אני פה רק כדי לנצל אתכם, כמו שאתם פה כדי לנצל אותי בשביל האייטם להשיג רייטינג. אבל זה די נקרא שיתוף פעולה, זאת אומרת, כשאני עושה שיתוף פעולה עם מישהו, אז אני מצפה לתרום לשיתוף פעולה, ואני מצפה שהגורם הנגדי יתרום לשיתוף פעולה, ומהשיתוף פעולה הזה אני מקבל, ומהשיתוף פעולה הצד הנגדי מקבל, זאת אומרת, כולם תורמים לשיתוף הפעולה, וכולם מקבלים משיתוף הפעולה, וזה נקרא שיתוף פעולה. שיתוף פעולה זה מצב שבו שני צדדים מנצלים אחד את השני, אבל הם מרגישים שהם, כל צד מרגיש שהוא מרוויח מספיק. זאת אומרת, אבל עדיין, אז אפשר לקרוא לכל דבר, ניצול. כל דבר, כל שירות הוא ניצול. זאת אומרת, האייפון שלי, חברת אפל מנצלת אותי, ואני מנצל את חברת אייפון. אני יכול לנסח את השיתוף פעולה ביני לבין חברת אפל כמערכת נצלנית. אבל זה לא טבע הדברים, זאת אומרת, זה לא שימוש נכון במילה ניצול. המילה ניצול היא, כשזה לא מאוזן, אז זהו, אז המילה ניצול היא מתארת מצב לא מאוזן. אם חברת אפל הייתה מנצלת אותי ואני לא הייתי מנצל אותה בחזרה באופן שווה איכשהו, אם אני לא הייתי מרגיש שזה משתלם לי להשתמש באייפון, וחברת אפל הייתה איכשהו דוחפת עליי, מנצלת אותי שאני לא חייב את האייפון, אבל איכשהו דוחפת לי אותו, אז זה ניצול. כשזה לא מאוזן, שהרווח שלי מהאייפון הוא לא משתלם לי. זה ניצול. בקיצור, אז הרב אמנון יצחק אומר, כן, למה אני פה? אני פה כי אני מנצל אתכם, כמו שאתם מנצלים אותי. אבל אז זה מאוזן, אז אתה לא מנצל אותם, זה לא נקרא ניצול, כי זה מאוזן.
זה נקרא ווין ווין, כולם מרוויחים, זה נקרא שיתוף פעולה. זאת אומרת, אז כל פעם, אז כל מי שמתראיין מנצל את התקשורת, והתקשורת מנצלת, בקיצור זה עיוות של משמעות המילים, זה משחק מילים, זה סמנטיקה. בסדר, ככה, בסדר, נמשיך. לחם בשקל. זאת אומרת, הרב אמנון יצחק הוא עשה חשבון גם באחת מההרצאות שלו, הוא עשה חשבון והוא הראה שהוא יכול למכור לחם בשקל, כי זו העלות האמיתית של לחם, זה שקל. אבל יש בעיה עם לתת לחם בשקל. נכון? יש בעיה בעולם היום. יש משבר כלכלי עולמי היום. ואנחנו חווים אותו במדינת ישראל, ובאירופה חווים אותו, בארצות הברית חווים אותו, בסין אפילו חווים אותו, ביפן חווים אותו. יש משבר כלכלי עולמי. הכלכלה העולמית, הכלכלנים מגרדים בראש והם לא מצליחים, לבנות כלכלה שלכולם טוב. ונשאלת השאלה, למה זה קורה? אז הרב אמנון יצחק אומר, הוא לא כל כך מתייחס, למרות שאני מבין שיש לו כלכלנים במפלגה, אבל לא הייתה לי הזדמנות כל כך. יש הרצאות שבהם נבחרי המפלגה של אמנון יצחק, הכלכלנים מדברים, לא יצא לי כל כך להקשיב, קצת הקשבתי. אבל כל הכלכלנים בעולם, הם באים ואומרים, אוקיי, נגיד לחם בשקל, יש יוקר המחיה במדינת ישראל גבוה, אז בוא נוריד את יוקר המחיה. אבל השוק במדינת ישראל הוא יחסית פתוח, הוא יחסית שוק חופשי, שוק קפיטליסטי. אז אם אתה חושב שאתה יכול לייצר לחם בשקל, ולהרוויח, אפילו הרבה מאוד, אז בוא תמכור אותו בשתי שקל, ותתחרה בתאגידים הקיימים, לכאורה. אתה לא צריך לרוץ לכנסת כדי למכור מוצר, נכון? אלא אם כן אתה תגיד, לא, אין פה שוק חופשי, יש פה סוג של מונופול, וזה באמת יכול להיות. אבל יש בעיה אחרת. זאת אומרת, נשאלת השאלה, למה בכל העולם? נשאלת השאלה, למה בכל העולם יש היום מצב כלכלי קשה? מה קרה בעולם כולו? אוקיי, במדינת ישראל אתה יכול להגיד, יש את הבעיות שלה ולפתור אותן, אבל המשבר הוא עולמי. וחשוב להתייחס, חשוב לנסות להבין מה גורם למשבר, ולנסות לפתור את זה. אז מה שאמנון יצחק טוען, בעצם המשבר הוא מונופולים. אם הוא מדבר על לחם בשקל, אז זה בגלל המונופולים, שהם איכשהו מחזיקים את השוק, וכמו שהיה לנו את הקרטל של, כן זה קרטל, זה לא מונופול, זה קרטל של המאפיות, אז זה היה קרטל של חברות התקשורת שמכרו לנו שירותים סלולריים, והם בעצם תאמו מחירים, ואז הכניסו עוד מתחרים מבחוץ, ואז המחירים צנחו. אז בעצם אמנון יצחק אומר, בוא נעשה אותו דבר גם בשוק הלחם. אוקיי. טוב, אני לא אלעס את זה יותר מדי. אני מרגיש שיש בעיה שלא מתייחסים אליה. אני חקרתי את הנושא הזה, את המשברים הכלכליים בכל העולם. המסקנה שלי היא שיש דבר שנקרא גידול אוכלוסין היום בעולם. יש התפוצצות אוכלוסין במדינת ישראל ובכל העולם. מה שבעצם יש זה יותר מדי ידיים עובדות, ויותר מדי ידיים שמתחרות על כל משרה, ויש הרבה פיות להאכיל, וכל אחד מוכן היום לעבוד בפחות, אבל יש יותר ויותר אנשים להאכיל. אז יש מין עוגה שכולם רוצים לאכול ממנה, אבל יש יותר ויותר אנשים
שרוצים לאכול מהעוגה הזו, אז העוגה הזו מתחלקת כל הזמן יותר ויותר. העוגה שזה האוכל וזה הקרקעות והדירות, העוגה הזו גדלה אמנם, אבל היא גדלה א' על חשבון של הסביבה. הסביבה שלנו נפגעת, כדור הארץ, המערכות האקולוגיות יוצאות מאיזון, ואנחנו מסכנים את הקיום של כולנו על הספינה הזו שנקראת כדור הארץ. וזה א', וגם, ולדעת מומחים כבר עברנו, כן, שיש 7 מיליארד אנשים על כדור הארץ, וזה כבר הרבה יותר מדי. ועדיף שיהיו פחות אנשים על כדור הארץ. אין סיבה, כן, נשאלת השאלה, למה אנחנו צריכים עוד ועוד אנשים על כדור הארץ? מה אנחנו מרוויחים מ7 מיליארד אנשים על כדור הארץ, שכל כך הרבה מהם סובלים מחרפת רעב, וסובלים מהקיום של עצמם. אנחנו מביאים תינוקות לעולם שסובלים. אז השאלה היא למה לעשות את זה? אז אני חושב, לא רק אני, זאת אומרת, זה נקרא תחום של דמוגרפיה, אז הדמוגרפים, יש דמוגרפים שטוענים שחייבים לעשות משהו באמת יוצא דופן כדי להפסיק את גידול האוכלוסין. גידול האוכלוסין עדיין ממשיך, ואנחנו צפויים להגיע ב-20 שנה או 15 שנה הקרובות מ-7 מיליארד ל-9 מיליארד. כן, אנחנו בערך כל 12 שנה מוסיפים מיליארד אנשים לכדור הארץ, ואנחנו פשוט סוחטים את כדור הארץ, את המערכות שלו. אנחנו שוברים אנחנו מבשלים את התרנגולת שמטילה ביצי זהב כדי לאכול אותה, במקום שהיא תמשיך להטיל לנו ביצי זהב, במקום שכולנו נהנה בעולם הזה. אנחנו סוחטים את העולם הזה ומפוררים אותו ומפרקים אותו, ובסוף נשאר כולנו פה בלי כלום. אנחנו עלולים לשבור את העולם. העולם הזה זה מכונה מאוזנת, די עדינה. יש לנו כוכבי לכת מימין ומשמאל, שהם מאוד דומים לנו, אבל הם נשברו. אז אנחנו עלולים גם לשבור את העולם הזה, וחבל, כי אין כרגע חלופה. אז זהו, אז אם נסתכל על העולם ככה, אז אנחנו נבין שיש פה במדינת ישראל יותר מדי אנשים מחפשים עבודה, כולם מוכנים לעבוד בפחות. הטייקונים מנצלים את זה, ולכן מתעשרים לרמות שטרם נראו באנושות. אז יש בודדים שרק מתעשרים יותר ויותר, כי יותר ויותר אנשים מוכנים לעבוד בפחות ופחות. אז פחות ופחות אנשים שורדים את התחרות האינטנסיבית הזו, אבל אלה שכן שורדים מתעשרים יותר ויותר ויותר. וזה העולם שאנחנו רואים. אז הפתרון הנכון הוא פשוט להפסיק את גידול האוכלוסין הלא מרוסן הזה. עכשיו, גידול אוכלוסין זה תורה בפני עצמה, אבל בגדול, 2 ילדים לכל בן אדם, זו מערכת מאוזנת. אני הייתי אומר בשלב ראשון לרדת לילד אחד, שכל בן אדם יוליד רק ילד אחד, או אפילו 0. זה לא חייבים, לא חייבים ילדים, זה לא, אין איזה משהו מיוחד בילדים. סך הכל ילד זה אזרח, שחלה חובה על כל אזרח לגדל את האזרח הזה, כחלק מלהיות אזרח, אבל בשלב זה לא תורם למדינה שמביאים עוד אזרח, עוד פרעב ועוד בן אדם שהוא מחפש עבודה, כשגם ככה אין עבודה, גם ככה אנחנו לא צריכים יותר עובדים, אנחנו נכנסים לעידן המכונות, עידן שבו יש לנו שואבי אבק רובוטיים, ולאט לאט נכנסים יותר ויותר מכונות שמחליפות אותנו, אז לנו נשארות פחות ופחות עבודות. אז לא צריך יותר ידיים עובדות, גם לא צריך חיילים, יש כלי נשק, נכנסים עכשיו רובוטים, מכונות לתוך שדה הקרב, אז זה רק שאלה של לייצר או לקנות מכונות, אבל אם אתה צריך להאכיל אנשים, אז אין לך כסף כדי לקנות את המכונות. אז הביטחון שלך היום כבר לא תלוי בכמות הפעם, זה היה נכון, הביטחון היה פונקציה של מספר האנשים, הביטחון שלך היה
תלוי במספר החיילים. היום זה הפוך. הביטחון שלך הוא הפוך למספר האזרחים שלך. כי את האזרחים אתה חייב לתחזק, אתה חייב להאכיל אותם. אז זה על חשבון הכלי נשק שאתה קונה, אז אפילו הביטחון שלך, בשביל הביטחון שלנו, אנחנו חייבים להקטין את האוכלוסייה, או לפחות לאזן את האוכלוסייה, ולהפסיק את הגידול משולל הרסן הזה, שאנשים מולידים 10 ילדים וגאים בזה, כאילו הם עשו משהו חיובי ליקום. הפתרון של לחם בשקל, יכול להיות שזה דבר נפלא. זאת אומרת, אני מרקסיסט, אני קומוניסט מרקסיסט, אני חושב שאף אחד לא, מן הראוי שנפסיק לעבוד, ונקבל את כל השירותים בחינם. אין לזה סיבה, אין סיבה אמיתית שנעבוד, כי רוב האנשים שאני מכיר שעובדים, הם לא באמת עובדים, הם רק מזיקים אחד לשני, או למערכת, החל מהבנקאות וכלה באנשי מחירות. בסופו של דבר זה כל מיני שיטות לגנוב אחד מתוך הכיס של השני. זה משחק כיסאות. כשאין מספיק כיסאות מוזיקליים, כולם רוקדים סביב הכיסאות המוזיקליים, אין מספיק כיסאות, מישהו בסוף נופל, זה רק שאלה מי, ובינתיים המשחק הזה זה נקרא כלכלה, וחשוב שהכלכלה תגדל, כי אנחנו מוסיפים עוד ועוד אזרחים, אבל אנחנו רודפים אחרי הזנב שלנו, זה לא פתיר, אנחנו רק שוברים, אם כדור הארץ היה אינסופי בגודלו, אני מבין, אבל הוא לא, הוא כבר עברנו את הגבול. אז הלחם בשקל זה נשמע מעולה, אבל זה לדעתי לא נוגע, זה בפני עצמו נפלא. אני בעד לחם באפס, אני בעד הכל באפס. אבל זה לא נוגע, זאת אומרת, אנחנו לא נוכל לעשות את זה אם לא נתכנן ואם לא ננהל את הכלכלה באופן בריא, באופן מושכל. חייבים לשבת לחשוב, אוקיי, הלחם הוא יהיה בשקל, ובואו נראה איך אנחנו בונים את הכלכלה סביב זה. אגב, לחם בשקל זה אומר שמי שאין לו שקל, אז גם לחם בשקל לא יהיה לו. אז אתה לא באמת פותר את הבעיה לחלוטין. אתה מוריד את הבעיה לפחות אנשים. זאת אומרת, פחות אנשים יסבלו עכשיו מהבעיה שלחם הוא יקר. עדיין יהיו כאלה שגם שקל אין להם. אוקיי, בואו נמשיך. בואו ניתן לכם לצפות בי בזמן שאני מנגן. או שאולי נעצור, אני חושב שאמרתי מספיק, אני גם פעם ראשונה דוגם את המערכת הזו, אני מקליט ישירות מהאייפון, אז בואו נעצור כאן ונמשיך פעם אחרת.